שלום לכולם, היום אני הולכת להראות לכם איך להטמיע לינקים לרשתות החברתיות כמו פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק וכמובן לינק ישירות לוואטסאפ. אנחנו נתחיל כמובן לחבר את הפרופילים האישיים או העסקיים, מה שתעדיפו. קדימה, נתחיל לעבוד. במסמך שאתם רואים כאן, אנחנו טיפה נתקרב, נעבור לדף השלישי, ותוכלו לראות שיש כאן אייקון של וואטסאפ, ושלושה אייקונים של רשתות חברתיות. האופן שבו זה עובד. קודם כל, בואו נחבר את הוואטסאפ. כמו שאתם רואים במסמך הזה, בדף האחרון, יש לנו את האייקון ואת הטלפון, כולל 3 לינקים לרשתות חברתיות. נתחיל מהוואטסאפ. שימו לב שיש לכם פה הערה. ההערה הזו כוללת למעשה דוגמה והסבר איך לחבר את הוואטסאפ לטלפון שלכם. אז אנחנו נעתיק את הלינק הזה, שהוא כולל את קידומת ישראל. נעבוד למשל על המספר. שימו לב שיש לכם פה 3 נקודות. אוקיי? ב3 נקודות יש לי קישור. לקישור אני אטמיע את המספר, ונתחיל להקיש את מספר הנייד שלנו ללא האפס הראשון. אז אם הטלפון שלנו הוא 050, נתחיל עם 50. ואז את מספר הטלפון שלנו. בוצע. שימו לב שהשתנה לכם פה הלינק. כנ"ל אפשר לעשות, אם אני מקישה על הלינק, הוא אוטומטית יפתח לי את הוואטסאפ, שזה בדיוק מה שאני רוצה. נעשה את אותו דבר, אם נלך לעריכה, נעשה את אותו דבר, נעתיק את המספר, קונטרול C, אוקיי? ונלך לפה, נעשה בדיוק את אותו הדבר. למה אנחנו מטמיעים פעמיים? כי יש כאלה שיקישו על האייקון, ויש כאלה שיקישו על המספר, ואני רוצה שבשני המקרים ייפתח הוואטסאפ. מאוד מאוד ממליצה לבצע איזשהו טסט קטן ולראות שזה אכן עובד, זה אמור לעבוד, לא צריכה להיות עם זה בעיה, תוודאו, לפעמים טועים בהקלדת המספר, או מפספסים איזה נקודה או סלש, חשוב לבדוק. נעבור לאייקונים של רשתות חברתיות, סופר סופר פשוט, עובד על אותו רעיון. רגע שאני מקישה פה, יש לי אפשרות, יורדת למטה, לקישור. איך אני מחברת? בואו ננסה למשל פייסבוק. אגב, זה עובד באותה שיטה בכל הרשתות. נכנסתי לפייסבוק, חוזרת למסמך שלי, נכנסת לפה, יורדת למטה, קישור, קונטרול V, מדביקה אותו, בוצע. בוצע, ואתם רואים שהשתנה הלינק. ברגע שאני אלחץ עליו, אוטומטית זה יביא אותי לפרופיל, וכנ"ל אני עושה לגבי טיק טוק, כנ"ל לגבי אינסטגרם. אז איך אנחנו מעתיקים לינק על מנת לצרף אותו למיני אתר שלנו? אנחנו ניכנס לפרופיל העסקי או הפרטי שלנו, מה שאנחנו רוצים לחבר לאתר שלנו, נעשה דאבל קליק על ה-URL, קונטרול C, או קליק ימני בעכבר וקופי. את זה אנחנו נביא לתוך המסמך שלנו, ונבצע עריכה או הוספה, אוקיי? קונטרול V או הדבק, בוצע, ונראה שנערך לנו פה הלינק, שברגע שאנחנו נקיש עליו, ייפתח הפרופיל החברתי שלנו, במקרה הזה זה פייסבוק, ואת אותו תהליך אנחנו נעשה גם לאינסטגרם וגם לטיק טוק, פשוט נכנסים לחשבון, לפרופיל האישי, לפרופיל העסקי, מקישים על ה-URL, מעתיקים אותו, ונכנסים כאן ב3 נקודות, ומכניסים אותו בקישור. אוקיי? אז זה השיעור הראשון שלנו לגבי הטמעה. אנחנו בשיעור הבא נלמד איך לשלוח את המסמך הזה בכל אופן שתרצו, אם זה בצורת מיני אתר, PDF, לטלפון, איך שנוח לכם. אנחנו נלמד על דרכי השיתוף בשיעור הבא. בהצלחה.